טיפול מרחוק מותאם לפעוטות וילדים שעברו אבחון במכוני התפתחות הילד ונמצאו מתאימים לסוג טיפול זה. השימוש במחשב האישי, בציוד ומשחקים הקיימים בסביבתו הטבעית של הילד, מאפשרים את הקניית המיומנויות הנדרשות בדרך נעימה, במרחב אינטימי בטוח ומוכר, המעצים את ביטחונם של הילד וההורה בטיפול. הגמישות בשעות הטיפול גבוהה, ואינה מצריכה מצד המשפחה נסיעות ארוכות או התארגנות נוספת. הטיפולים מרחוק ניתנים בתחומי ריפוי בעיסוק, קלינאות תקשורת, פיזיותרפיה, פסיכולוגיה, וניתנות הדרכות הורים על ידי עובדות סוציאליות. אני שם את הכוס בקופסה של הכלים ששותים איתם. עכשיו רק איתי. בקלינאות תקשורת הטיפול מתמקד בתקשורת מילולית ולא מילולית, בהבנת שפה, הבעת השפה ודיבור. ההורה מהווה דוגמה עבור הילד בזמן הטיפול ולאחריו. לכן בחלק משמעותי מהטיפול ניתנת הדרכה גם להורה. השימוש בחפצים מוכרים בסביבת הבית מאפשר לילד וההורה להמשיך ולתרגל את המשימות גם בתום הטיפול ובשגרת היום-יום. הטיפול כולל דיאלוגים, משחקים, משימות ופעילויות אינטראקטיביות על גבי המסך. ריפוי בעיסוק מקדם השתתפות בתחומים שונים כמו משחק, למידה, עצמאות, השתתפות חברתית ופנאי. העידוד להעלאת רמת הקשב של הילד במרחב אינטימי ומנותק מרעשים חיצוניים חיוני להצלחת הטיפול. השימוש בכל חללי הבית מהווה עבור המטפלת הזדמנות לחוות את תפקוד הילד בסביבה הטבעית שלו. עבור הילד מדובר בפעילות המעודדת השתתפות וביצוע משימות המערבות תכנון ועבודה בשלבים, והכל בהתאם ליכולות שלו ועל פי הנחיות המטפלת. טיפול אפקטיבי מרחוק מצריך הכנה של סביבה מותאמת, מיקום נכון של המצלמה ביחס לפעילות, ניטרול רעשי הרקע וגירויים מסיחים. הטיפול מרחוק עומד בדיוק באותם הסטנדרטים המקצועיים כמו בטיפול פרונטלי, הן מבחינת הנחיות קליניות והן במשך זמן הטיפול. לפרטים נוספים היכנסו לאתר מכבי או פנו לצוות מכון התפתחות הילד הקרוב לאזור מגוריכם.